חדשות ספורט, יום שישי, 8 באפריל, מחר יחלו משחקי המחזור בליגת העל. הפועל באר שבע תשחק מול מכבי חיפה. הפועל רעננה תשחק מול בני סכנין. הפועל כפר סבא תשחק מול בני יהודה. הפועל עכו תשחק מול הפועל חיפה. ביום ראשון יימשכו משחקי המחזור בליגת העל במשחקים הבאים: מכבי פתח תקווה מול עירוני קריית שמונה, מכבי נתניה מול הפועל תל אביב. ביום שני ינהלו משחקי המחזור בליגת העל במשחק בין מכבי תל אביב לביתר ירושלים. וזאת טבלת הפלייאוף התחתון. במקום השביעי מכבי פתח תקווה 36 נקודות. במקום השמיני בני יהודה 36 נקודות. במקום התשיעי הפועל תל אביב 33 נקודות. במקום העשירי הפועל עכו 32 נקודות. במקום ה-11 עירוני קריית שמונה 31 נקודות. במקום ה-12 הפועל כפר סבא 30 נקודות. במקום ה-13 הפועל חיפה 26 נקודות. במקום ה-14 וירדה כבר לליגה השנייה מכבי נתניה 11 נקודות. אתמול בכדורסל ברצלונה עלתה לשלב הבא אחרי שניצחה את ג'לגריס קובנה 66-59. אולימפיאקוס אותך. עד כאן חדשות ספורט, להתראות.